Ach, genau. Einmal das Rekord rotelliert. Oh yeah, we are on parties, we're having a party. Oh yeah, it's Jack, he's coming back. Oh no, someone behind you. Oh no, he's fucking dead. Oh my god, oh my god. On the way, on the way. Damn, I have a 60 bug. I have to do something. I have to escape. My alpha minimum actually. I know minimum. And the babinian are gadol, so. Who is there? No one, go away. I am a player like me, Jason. Me, Jason. I am a player like you. Ich, Jason, pour voir, moi aussi pour. Et quoi, gars, pour? Do you want to cook something? No, no, Jason, leave me alone. Leave me alone. Go. Chicken would be good. Chicken. Go away, Jason. Help! He's raping me. Help! זה אחריך רודף. לא, זה מישהו, סתם רודף. זה הזה שהיה ג'יימסון במשחק הקודם. לא, הוא עדיין פה בסביבה שלי, יש לי עדיין מוזיקה. לא, זה שהיה ג'ייסון במשחק הקודם, אז הוא פה איתי בבניין. הצהוב. אה, סבבה. איך, הוא פרץ לי ל... Thank you, come again. Hello. ביי. יש, קפצתי לו מהחלון בפנים. Stop raping me! Don't rape me! Okay, sorry. I'm sorry. נתתי לו מחבט בראש. Yeah, I'm sorry for... Oh no! What the fuck? My husband is hitting me. יא דפוק, ג'ייסון איפה שהוא פה? סליחה, הוא לידי, הוא לידי. לא, let's go do the other. He's hitting me, help me. מישהו אונס אותי, זה לא טוב לי. ביי. עשיתי זיקוקים, פיירוורקס אם אתה שומע או רואה. כן, הוא טלפר את אליכם, נמאס לו לרדוף אחריי, רשיגתי אותו. היינו, אהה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 ה ג'ייסון, leave me, there are two people in that house. אני בבית קברות. What the fuck? יואו, שמעתי מישהו צורח, זה אתה היית? כן, הוא הרג אותי. ולאחד יש את המצבר. לא, הנה אני רואה אותו על המצבר. אני רואה אותם. אני רואה אותם על המפה. הוא מוחץ למישהו את הראש ו... הנה אני רואה אותו על המפה, אני רואה אותו, איך... מה, אני רק אני נשארתי? Free traps, and the only one who stepped on it, it was me and the other dude. הלו, מה אתה? אוי, הוא בא לי את הרבית, תספים. Yes, you are funny. יאללה, פאק נק. אחלה מפה. Hello guys, you're coming to my house? Yes. Oh, welcome bro. Oh no, someone behind me. Oh no, oh my god.
my god, Jason! He's alive! He's alive! Yes! Yay! Frozen Blade! Yes, yes! איך אתה יודע שהוא? אה, הנה כן. אה, תכלס, למה לא חשבנו על זה לבדוק ככה? Yo guys, I got my walkie-talkie on. אף אחד לא מצא עדיין כלום. הנה, זה אתה פה? במפה? אתה מתקדם אליי? כן, כן, כן. כזה אני. הנה אופצ'נס, בוא בוא בוא. צריך עוד ווקי טוקי אחי, מה זה פה? צריך גם מפה, צריך מפה. אה, פלרגן. אה? קיקיקי. לא, לא, ג'ייסון, go away, ג'ייסון. פליז, go away, ג'ייסון. We are fucking in the house, don't come. It's going all in Lisbon, you. יש פה פלרגן, בובו. יש פה... איך קוראים לזה, מצאתי. הופה! אה, גז. I found fuel. ג'ייסון פה, כי יש פה, איך קוראים לזה? מצאתי את הבטריה ואנחנו בבית שיש בו טלפון. מצאת הבטריה? מצאת הבטריה? לא, לא לאוטו, לטלפון. אז תקשר למשטרה, תקשר למשטרה. אוקיי, אני הולך לזה בחוש. תקשר למשטרה, תקשר למשטרה. אני עם הדלק מסתובב. אתה תצטרך לעשות כמו באוטו, כפתור ימיני ושמאל. היי, קוסטומות. כן, כאילו זה מבלבל, זה עושה לך פעם ימיני, פעם... נו, כמה זמן יש בה? מה, הרבה דברים. איפה הטלפון בקיצקיץ? בוקרוש, לא, תן לי להתקשר, תן לי בבקשה להתקשר. יא בלזין. יש לי חברה, אני רוצה לדבר איתה. תנעל את הדלת פה בינתיים. לדבר איתה. יש פה פצירה כאן. היי, יש קיקיה. ג'ייסון, גו אווי, ג'ייסון. גו אווי, ג'ייסון, גו. איפה הטלפון, אתה יודע? אני רוצה... לא, זה לא... הנה, הוא התקשר, התקשר. You need to get every last motherfucking cop out here to Camp Crystal Lake. איזה מלשינה, סתכל לי, מסתכלת לצדדים שלא יקראו לה מלשינה. אבל יש לה טוסיק, אחו שרמו אותה, אחי. איזה יופי. ג'ייסון, the police is on the way, fuck you, bitch. טוב, בוא נעוף מפה ונמצא מפתחות לאוטו וסוללה, אחי, ואז ניסע באוטו. כן, אני פשוט נועל את כל הבית כדי שהוא לא יפרוץ. אני הולך לבית שליד, יש פה וילה ליד. איך, יש קיקיה. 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 אני בורח מפה. איך, הנה ג'ייסון, אה, לא. איפה הוא? הנה, הצילו. No, ג'ייסון, no. פתח לי את הדלת, no, open the door. אני בקומה למעלה בכלל. Oh my god, ג'ייסון, no. What the fuck, בו? Oh god, no. איך אני קופץ לו? קפצתי מקומה שנייה. איך אני קופץ? קפצתי מהחלון של הקומה שנייה. גם אני. I jumped from the second floor window. Oh my god. אני בנהר, מה? איפה אתה? Oh no, Jason, no. No, Jason, no, please, no. Oh my god, Jason. Oh no. Ah, my pussy, no. איפה הוא? אה, הוא לידך, וואי. הוא הרג אותי. לא, קסאמה, קנה האחרון שנשאר. לך תקרא לג'רוויס. אני צריך לרוץ לכיוון השני בכלל. וואלה, יש לי פיואל איפה שמעתי אותי. הוא פה לידי. וואלה, יש לך עוד דקה וחצי למשטרה. לא, פליז, לא, מן, פליז, אני מפחד. יאללה, פמילי, ליבי אלון, פליז, לא, מן.
My family's home, but I like them. You cheated on your family. No, I'm not cheating on my family. My family is cheating on me. And you should die. You should commit suicide. No, I don't want to die. ברח למשטרה, ברח למשטרה. אני מנסה, זה חצי מפה. No, blow, bro. I will help you. No, I don't need help. Just walk the other side, please walk the other side. Jason, can you... No, man, no, please. תגיד לו, let me leave. No, let me leave. Go the other side. No, please. Okay, wait. No, wait. You want to kill me. Answer the question and I will spare your life. What question? What did the fox say? What did the fox say? You don't have the answer. You don't